נעביר אותו לדרור ניר. דרור ניר עם הכדור המעניין הזה, וזה הראשון! עוז פרץ עם השער הראשון לזכות הפועל פתח תקווה. זיהינו את זה שהכי נצרת מסתגרת. הפועל פתח תקווה פתחה חזק את המשחק הזה. זהו נאווי, נכנס להרחבה נאווי, אולי פתח תקווה בדרך לשני, כן, זה השני, הפעם זה רועי זיקרי. ההגנה של אחי נצרת לא קיימת, בר נאווי הצעיר במהלך נהדר. פרץ לזיקרי, האם פתח תקווה בדרך לשלישי, זיקרי מכין את הגוף, זיקרי בועט! הכדור הזה בפנים, וזה 3-0 תוך 15 דקות. חצרה מוצא טוב את מוסה, מוסה עם הגבעה טובה, זה הגול! 3-1, אחי נצרת חוזרת למשחק. ניר דרור, איזה שער של ניר דרור! עד שאחי נצרת חזרה למשחק, היא סופגת. נשאיר את זה ליצרין, יצרין ללוי, לוי צריך לבעוט, לוי בועט! לוי כובש! איזה שער נהדר לחלוץ הצעיר הזה! המשחק הזה מסתיים ב-3-1, ב-5-1 כמובן, בזכות הפועל פתח תקווה נגד אחי נצרת.